Chupi, chupi pucconi, chupi poni, chupi pupi poni. פספסתי דירה טובה. איזו? פלורנטין 45 מטר מרובע ועוד 100 מטר גג. את ב-2,850 שקל. נשמע זול. מה, זה משהו לא הגיע לנו. תגידי, את מחפשת עם שותפים או לבד? לבד? את לבד? למה את שותפים שלך להציע? את רוצה שאני אשאל אותו על הגלריה הזאת שאמרתי אחז? מה זה הגלריה הזאת? אני לא יודעת אם זה עדיין אקטואלי. אמרתי, הוא חיפש מישהו שיחליף אותו. מה זה, מה זה? תגידי לי עוד מטופות אם אני לא זוכרת. זה כל מה שאני יודעת, שאני אדבר על גלריה. עוד בעלי הגלריה.